בין 12 ל-14 אלף איש סובלים מפצעים סוכרתיים בכפות הרגליים ברחבי המדינה. ברובם הגדול אלו הם חולים מבוגרים, ועדיין לא נמצא פתרון רפואי לסבלם. מדי שנה נערכים כ-1,200 ניתוחים לכריתת גפיים בחולים סוכרתיים. סיפורנו מתמקד על פיתוח ייחודי של מדרס, המשמש כמגן לכף הרגל, שמחד גיסה עוזר לפצעים קיימים בכפות הרגליים להירפא, להחלים ולהיסגר, ומאידך גיסה משמש כאמצעי מניעה להתפתחות קיבים ופצעים סוכרתיים בעתיד. שמי ברק יהושע, אני טכנאי אורתופדיה מזה 30 שנה. לפני כ5 שנים פתחתי את המכון הפרטי שלי ברק אורתופדיה, ומאז אני מטפל באותם סובלים מבעיות כפות רגליים. בארץ יש לנו כ-400,000 חולים הסובלים מסכרת. בכל זמן נתון, כ-3-4% מחולים אלה יש להם פצע פתוח בכף הרגל, מה שאנחנו קוראים קיב בכף הרגל הסוכרתית. הקיבים האלה הם מהסיבוכים הקשים ביותר שיש לחולי סכרת. הסיכוי של חולה שיש לו קיב הוא פי 15 יותר להגיע לקטיעה של כף הרגל בהשוואה לחולה סכרת שאין לו קיב. ובנוסף, ברגע שהוא איבד רגל אחת, הוא בסכנה פי 8 יותר לאבד גם את הרגל השנייה. בהתחלה הטיפול היה מאוד לא רציני, כי לא הייתה כתובת איפה לפנות, איפה לטפל. נתנו לי דיאטה לעשות, נתנו לי כדורים לקחת. הסכנה של אדם שמאבד רגל היא לא רק סכנה לגפה עצמה, אלא סכנה לחיים. ברגע שאדם מאבד רגל, תוחלת החיים הכללית שלו יורדת. חוץ מזה שזה עומס קשה מאוד על החברה כולה, כמובן על המשפחה של החולה בפרט. לפני כשנתיים ומשהו קיבלתי פצע נוסף בכף הרגל, ועל מנת למנוע ממני הליכה שמו לי גבס. הדבר הזה גרם לי לפצע בעקב שהגיע עד העצם, עמדתי לפני כריתת רגל. הייתי בטיפול כל הזמן של דוקטור תמיר וערן תמיר, והוא בעצם הפנה אותי לשוקי. ואחרי למעלה מחצי שנה הפצע נרפא. שלום, שמי לאה פרידמן ואני גרה בחולון. אני סובלת מהמחלה סוכרת 10 שנים. טיפלת לי בפצע עם כל מיני תשבושות, וגם שלח לי לחניות לנעליים מאוחדת, וכלום לא עזר לי. עד אני לא פגשתי ברק אורתופדיה, והוא עשתה לי את מגן כף הרגל, ואחרי 3 שבועות לא היה לי את הפצע, הוא עברי, ומאז האצבע בסדר גמור, אין לי שום בעיה. גם עכשיו אין לי בעיה. מטרתם של מגני כף הרגל הם לתת פתרון יעיל יותר לאלה שסובלים מבעיות קשות יותר. כאשר ההתמקדות היא לתת פתרון יעיל וייחודי לאלה שסובלים מבעיות של רגל סוכרתית. אצל חולי סכרת שהאור לא גמיש, הסכנה היא שלמשל אם זה האור וזו הרגל, יש סכנה שהאור מתפוצץ. השם שלי זה דוד הלה, אני גר בירושלים ואני עובד שם, אני בן 65. אני סובל מסוכרת בערך איזה 25 שנים, והיה לי פצע ברגל, בבוהן, אולי לפני איזה 15 שנה התחיל, והלכתי לטיפול אצל דוקטור ליפו, ו11.5 שנה, והוא ריפא אותי 3 פעמים, אבל זה חזר. ועד שהוא שלח אותי לשוקי, ואז הוא בנה לי מדרסים, אחרי 3-4 חודשים הפצע נגמר, ועד עכשיו, 1.5 שנה מינימום, אולי יותר, אין לי את הפצע הזה. מה קרה בפולו לא יודע, אני יודע רק אחרי 3-4 חודשים לא היה לי את הפצע. זה מה שאני יודע. יצאנו לראות כיצד בודקים בצורה מדעית יעילות של מדרס. מחקר מעמיק בוצע על 10 מתנדבים במעבדה הביומכנית במכללה לחינוך גופני על שם צינמן מכון וינגייט, ובשיתוף פרופסור ניסקה, מנהל המחלקה האורתופדית בבית החולים מאיר בכפר סבא.
שלום דוקטור איילון. שלום. על פי הספרות, האוכלוסייה היחידה שקיים ערך סף מאוד מאוד ברור, שאם אתה עולה מעליו, הסכנה לקיב עולה פי 6. זאת אוכלוסיית חולי הסוכרת. במעבדה, אתה תוכל לראות כיצד מתבצעת הבדיקה הזאת. הבדיקה היא פשוטה. אנחנו שמים רפידות מיוחדות, עם 99 חיישנים בכל רפידה, בתוך הנעל של הנבדק. הוא הולך מספר צעדים, ואז אנחנו מנתחים את הנתונים בצורה ממוחשבת כמובן, ומנסים לזהות את אותם אזורים שעולים מעל הסף שציינתי קודם. המחקר הזה בוצע לאחר אישור של ועדת הלסינקי. הייתה כאן התאמה אישית של כל מדרס לכל נבדק, והצגנו את המחקר הזה בכנס כף רגל שנערך בטורונטו שבקנדה. הטיפול המרכזי הוא מניעתי, והמדרס הזה בעצם מאפשר לנו מניעה טובה של היווצרות אזורי לחץ, ומכאן אזורי לחץ מובילים לפצע, הפצע יכול להזדהם, ברגע שיש לנו זיהום הרכבת יצאה מהתחנה, והאוטקאם בסופו של דבר יכול להיות קריטה של הרגל. תחילת השרשרת זה הורדת לחץ, ואת זה בדיוק מה שהמדרס בא לפתור. שמי עודד כהן, אני בן 60, אני סובל ממחלת הסכרת קרוב ל8 שנים בערך. לפני 3 שנים פרעתי פצע בכף רגל שמאל, והמדרס של שוקי, שהוא בנה אותו, לדעתי, בצורה יוצאת מן הכלל, עם חור, עם מרקם רך לרגל, שאני הולך כמו שצריך, והפצע תמיד נשאר באוויר. וכתוצאה מכך, הפצע נסגר. עד לאחרונה לא הייתה שום מסגרת טיפולית מסודרת לחולים סוכרתיים הסובלים מכאבים ופצעים סוכרתיים, והם נדדו בין המחלקות הפנימיות, הכירורגיות, האורתופדיות, הפלסטיות וכלי הדם. אף אחת מהמחלקות הללו לא ידעה כיצד להתמודד ולפתור את בעיית הפצעים הקרוניים. במקביל נעשו במשך שנים רבות מאמצים לבנות צוות רב-תחומי שיתמחה בטיפול בפצעים סוכרתיים. לאחר כ10 שנים נמצא מקום ייחודי לטיפול בפצעים סוכרתיים במחלקות האורתופדיות בבתי החולים ברחבי הארץ. אנחנו ניסינו את המדרס או את המגן לכף הרגל בהתאמה אישית של מר ברק על 4 חולים. החולים האלה היה להם כאבים כרוניים בכף הרגל. מה זאת אומרת כרוניים? הכאבים האלה היו כבר מעל שנה. לחולה אחד היה לו כאבים בשתי כפות הרגליים. זאת אומרת, אנחנו מדברים על 5 כאבים כרוניים שטופלו בכל השיטות השונות, כולל גבס מגע, ולא הצליחו להיסגר. החולים האלה קיבלו את המגן המיוחד לכף הרגל בהתאמה אישית של ברק, ובאמת מה שראינו ש4 כאבים נסגרו תוך מעקב של בין 2 ל3, וקיב אחד הוא לא נסגר, אבל הוא קטן במחצית. בעזרת המדרס יכולים להוריד את הלחץ באזורים ספציפיים בכף הרגל, שהם מועדים לפורענות בכף הרגל הסכרתית, וזה מה שמאפשר לנו היום לטפל בחולים בצורה יותר טובה, יותר אמינה, יותר אפקטיבית. הפצעים התחילו להתרפות. פעם היו לי 4 פצעים, 2 ברגל ימין, 2 ברגל שמאל. היום אין לי כמעט פצעים. הוא לא היה האורתופד הראשון שהלכתי אליו, ולא השני, והם לא יכולים לעזור. הוא עזר, חוץ מזה אין לי מה להגיד, הוא יודע מה שהוא עושה. בגלל שהפצע לא נסגר, קיבלתי אישור להיכנס לבריכה, ואז אני אוכל לשחות קצת. כרגע הפצע סגור, מקווה שלא יפתח שנית. בנה לי נעל חדשה שאני יכול ללכת בה. אני לא מפחדת, זה פתח לי, ואם זה חס ולילה, זה כן בעתיד, אם זה תקרה, אני יודעת, יש לי את הספידה, יש לי פתרון. מאז אני יכול לומר שאני יכול ללכת, אני יכול לרקוד, באמת בשמחה ובלי כאבים.